בלילה ומקריב על המזבח, פנחס, מה כתוב? לאורה טעון קידוש ידיים ורגליים. מה זה לאורה? לבוקר. אז מה זה אור לבשר? בוקר או לילה? לא קשור. מה זה קשור? רגע, אני אגיד לי קודם כל מה אתה אומר. לא קשור. אור זה בוקר ואור זה... יופי, מצוין. מה אתה אומר, צניר? מה שאמר אמר. מסכים איתו. זה כמו, נו, אתה ואת. אומרת הגמרא, אורה שאני... אם כתוב אור לבשר, אז אני יכול להגיד, זה לילה. אבל שם כתוב אורה. לא כתוב אור. אורה, גם רבי יהודה מסכים שזה בוקר. אבל הגמרא רצתה להביא ראיה שאורה זה כמו אור, על אותו משקל. אז כמו שאורה זה בוקר, אז גם אור זה בוקר. מה? זה באמת עבודו משתו. לא, יש לך מושג, הבוקר לא עובר שבוע לבטל, אז גם זה לא שזה הבוקר. זה בוקר, עמוד א', נכון? שם יש בוקר, אתה מצרף את האור לבוקר. זה כבר עמוד א', זה כבר עמוד א'. לא. ברוך, טיפלת בזה כבר עצמו, אני אומר שם, הבוקר שזה עצמו בוקר, או מהאנשים שלנו. להרגיע אותו, להסביר לו. טוב. אני לא רגיע. מי טבעי? שואלת הגמרא, מיטיב מורזוטרה, מיטיב מורזוטרה, המפלת, אור ל-81, בית שמאי פותרים מקורבן, ובית הלל מחייבים. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, מה היא של האור 81 מיום 81? אם שיבה לו לטומאה, לא ישווה לו לקורבן? מדקאמר בית הלל לבית שמאי, מה היא של האור 81? מיום 81, שמע מינה, אור טעות, שמע מינה. יש דין בפרשת, בתחילת פרשת הזריע, שם התורה אומרת ככה, יש טומאת יולדת, אישה שיולדת, בין אם היא יולדת בן, בין אם היא ילדה בת, או הפילה ולד. אבל בתנאי שהוולד הזה היה, העובר הזה היה לפחות בין 40 יום ומעלה, פחות בין 40 יום, אז הוא לא נחשב כעובר. אז יש טומאת לידה. אם היא ילדה בן, אז היא טמאה 7 ימים, אחרי 7 ימים היא טובלת, ואחרי זה 30 יום ו3 ימים, בין אם היא תראה דם, בין אם היא לא תראה דם, היא טהורה. זה נקרא דם תורה. זה מדאורייתא. אני מדבר עכשיו על דיני תורה. עוד פעם. ילדה בן, ילדה זכר, סופרת 7 ימים, אחרי 7 ימים טובלת, במשך 33 ימים, בין אם היא תראה דם, בין אם לא תראה דם, היא טהורה. זה נקרא דם תורה, מהתורה. זה נקרא 40 יום. הקראים? ביחד. ביחד, עזור אותנו עכשיו מהקראים. לא, למה הם מפרשים את זה ככה? מה לגבי בת? עכשיו, זה אם ילדה בן, אז זה 40 יום. אם ילדה בת, אז היא סופרת טמאה שבועיים, במשך שבועיים היא טמאה, טובלת בסוף השבועיים, ו-60 יום ו-6 ימים היא טהורה. למה? ולא משנה בין אם היא ראתה דם או לא ראתה דם, זה לא קשור. זה אם היא סופרת, זה אם היא ילדה בת. עכשיו, כשהיא סופרת, גמרה לספור את ה-80 יום, 14 יום ועוד 66, כמה זה 66 ועוד 14? 80 יום. אחרי ה-80 יום, ובמלואות ימי טהרה לבן או לבת, אז היא צריכה להביא את הקורבן שלה. זאת קורבן היולדת לזכר, אולי נקבה, צריכה להביא קורבן. עכשיו יש דין, אם האישה בתוך ה-80 יום האלה התעברה והפילה, הרי אמרנו שיש טומאה ויש חיוב של קורבן גם אם היא הפילה, אבל בתנאי שהעובר יהיה לפחות בין 40 יום. פחות בין 40 יום לא נחשב. מה זה לא נחשב? אז לא נחשב כבת קיימא, לא נחשב בכלל בדיני טומאה. טהרה לבעלה. לא מצד טומאה וטהרה. מצד קורבן, חיוב קורבן, מצד חיוב קורבן. אם בתוך ה-80 יום האלו התעברה, 40 יום היה עובר ונפל עובר.
אז היא לא צריכה להביא בסוף ה-80 יום שני קורבנות. מספיק קורבן אחד. ככה קורבן. סופרת 66 יום ועוד 14 יום. בתוך ה-80 יום האלה לא מעניין אותי מה היה. במלות ימי תאורה, כשיעברו ה-80 יום, מביאה קורבן אחד. זאת אומרת, ביום ה-81, כי קורבנות לא מקריבים בלילה, קורבנות מקריבים רק ביום. כמו שאנחנו אומרים, עליה השלם כל הקורבנות כולם. אחרי שמקריבים קורבן תמיד של בין הערביים, כשמקריבים קורבן תמיד של בין הערביים, אז זהו, יותר לא מקריבים שום קורבן. עד למחרת בבוקר, שהקריבו את קורבן תמיד של שחר. קורבן תמיד של שחר, שהיו מקריבים בבית המקדש, זה פותח את הבסטה. עכשיו, לפני קורבן תמיד של שחר, לא מקריבים שום קורבן. מקורבן תמיד של שחר, הבסטה פתוחה. כל מי שבא, ברוך הבא. איזה קורבן שאתה רוצה, תביא. מגיע הזמן שתמיד של בין הערביים, הכהנים היו מקריבים את קורבן התמיד. זהו, עכשיו, לא מקריבים שום קורבן. יבוא לי, אני רוצה להקריב קורבן, באתי מעפולה, תשן פה הלילה. לך תזכור מלון, תזכור איזה בית הערכה, ניתה, תשן, מחר בבוקר תבוא אחרי קורבן תמיד של שחר, אני אקבל אותך. מה זה בין עכשיו, מה הדין? מה הדין? וזו השאלה. מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מה הדין אם האישה, הפילה בליל ה-81? זאת אומרת, עברו 80 יום, היא מצידה עכשיו, הכבש כבר מוכן. רק חסר לה שהיא מביאה ספיישל, עולה עם הכבש הזה לירושלים, לבית המקדש, מקריבה את הקורבן. זאת תורת היולדת, היא צריכה להביא כבש בן שבתו. רוצים אדמה. אבל בלילה, במקום לנסוע, במקום לעשות נסיעה לירושלים, משה משמור הייתה צריכה לנסוע לבית חולים. מה אתה עושה? האם למחרת, כשהיא מביאה קורבן, פעם אחת היא צריכה להביא קורבן בטוח על הלידה. האם היא תצטרך להביא עוד קורבן? למה לא? בנוסף על הקורבן שלה? או שאני אגיד, לא. כיוון שעדיין לא הסתיים ה-80 יום, בכל שה-80 יום הסתיימו, אבל קורבן הרי לא יכולה להביא, כי עכשיו זה לילה. אז אולי אני אגיד שבחיוב אחד, בקורבן אחד, היא תפתור את עצמה, גם ממה שהיא הייתה צריכה להביא, וגם ממה שהיא הפילה. לא. אז מה ברוך אומר ש? לא. מה ברוך? שניים. צריכה להביא שניים. בטח. רגע, מה שהיא הפילה, מתי היא אמורה להביא את מה שהיא הפילה? זה השאלה, אם היא צריכה להביא או לא צריכה להביא. לא, מתי? היא הפילה ביום ה-81. היא הפילה בלילה. בין היום ה-80 ליום ה-81. זה כמו לידה, זה כמו לידה. אם זה כמו לידה, הייתה צריכה להביא. אתה רואה מה היא הפילה, בן או בת? היא הפילה בין אחרי 40 יום, זה כמו לידה. היא צריכה להביא קורבן, אחרי 40 יום. שבוע היא יצאה איתו. זה השאלה. כיוון שעדיין היא לא הביאה קורבן, אז אולי אני אגיד שהיא כאן הרוויחה, במרכאות, שכיוון שהיא לא הספיקה להביא את הקורבן שלה, אז היא לא תצטרך להביא קורבן נוסף. מחלוקת בית שמאי ובית הלל. אבל הקורבן הוא ליולדת, הוא למפלת. גם למפלת, אותו דבר, אותו דין. אומרת המשנה, המפלת אור ל-81. בית שמאי פותרים מקורבן, ובית הלל מחייבים. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, מה ישנה אור 81 מיום 81? אם שיבה לו לטומאה, לא ישווה לו לקורבן? אפרו בית הלל מחמירים. אתה אמרת שצריך להביא שניים, נכון? לא קרה עכשיו אתה מתחרט? רגע, אני לא חוזר בי. לא חוזר בי. כן, אבל בית הלל ככה אומרים. הם מחמירים. בית שמאי, מכילים? אם חומרי בית שמאי ואת שמאי בית הלל? לא, לא הייתי מוכר איזה חומרה. לא, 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 לא. סופר חומרה. למה חומרה? מה לא? למה חומרה? שני קורבנו, זה לא חומרה. אולי זה צריך כאן, כי זה מה שצריך. אבל זה חומרה. מה זה חומרה? זה כאן צריך. ומה בית שמאי, למה חומרי מכילים? זה עוד עניין.
מה זה עוד יד? זה אה עם יד. יש פה שתי נדות. אז למה אחד? בית שמה אומרים אחד. בית שמה אומרים אחד, אלון. אל תברח. בית שמה אומרים אחד. עזוב את בית הלל עכשיו. בית שמה אחד. אחד. בית שמה אחד. בית שמה... אבל רגע, בית שמה אומרים... אתה יודע מה? בוא נלך הפוך. בית שמה הם מקילים. בוא נבוא לשטח. בסדר? למגרש. בית שמה הם מקילים. בסדר? בוא נגיד לך, עזוב את בית שמאי, בית שמאי אומרים קרדים בדיוק. לא, בית שמאי בדרך כלל מקלים, בית שמאי... אומרים להם בית הלל לבית שמאי, אומרים להם בית הלל לבית שמאי, הרי אם הייתה רואה, אם הייתה רואה טומאה בליל ה-81, בלילה, היא צריכה לספור עכשיו. אם היא ראתה טומאה בליל ה-81, אז אמרנו שבתוך ה-80 יום, בתוך ה-66 ימים, אז זה לא משנה. בין ראתה אדם, בין לא ראתה, לא מעניין אותה, טהורה. עד מתי? עד ליל ה-81. בליל ה-81, זהו, אם היא ראתה, אז היא כבר נאסרת. כבר טמאה. יכול להיות כמו כל אישה. זאת אומרת שאם היא ראתה בלילה, זה כמו יום ה-81. לגבי ראייה, אז הלילה הוא כמו היום. אז אומרים להם בית הלל לבית שמאי, למה לגבי ראייה, אם היא ראתה דם, אז אתם מסכימים שזהו, זה כבר לא קשור ל-66 יום. הוא מתחיל חשבון חדש. אז גם למה לגבי קורבן אתם אומרים לא? לגבי קורבן עדיין היא קשורה ל-66 יום. למה אתה עושה את ההבדלה הזאת? אם לגבי ראייה אתה אומר שזהו, ננעלו הדלתות, ה-66 יום עברו, הסתיימו, ומעכשיו מתחיל ספירה חדשה, אז גם למה לגבי חיוב קורבן אתם אומרים שעדיין זה קשור ל-66 יום? זה בית הלל שאלו את בית שמאי. כבר על כל פנים, מה המשנה אומרת? המפלת, מתי היא מפלת? אור ל-81. מה הכוונה אור ל-81? בלילה של 81. אין מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל אם היא הפילה ביום ה-81. בזה אף אחד לא חולק, שהסתיים החשבון, וזהו. היא צריכה להביא קורבנות, היא טמאה כרגיל, כמו כל אישה רגילה. כאן מדובר שהיא... זה זמן כזה, הסתיימו ה-80 יום, אבל היא עדיין לא הביאה קורבן. אז אולי נעשה את זה... נגיד, טוב, אולי קורבן אחד. כן, נעשה משהו... אין דעת להגיד שהם מדברים על השחר או לא. כי בדיעבד, אם יקריאו קורבן אחרי עלות השחר, אז הוא קשה. אשר ליום שלפני? לא. מי עלות השחר ואילך? לא, רבה. אולי שם הם מפלטים. אז עוד פעם, אני עונה לך, אם עלה השחר, זה קורה של איזה דין של יום. כמו שאמרנו בהתחלה, שעיר ועלה הבוקר. זאת אומרת, מפלת אור ל-81, מה אתה מסביר? שממש רגע לפני... כן, אבל רגע. כל המחלוקת של בית שמאי ובית הלל, מלחמת העולם שם זה רק על רגע אחד, שנייה אחת. זה מה שדיברנו קודם, שאמרנו, הבוקר אור באנשים שלו. הבוקר, שם העיר הבוקר. שם השילוב. הבוקר, הבוקר העיר, והם הלכו. זה מתי? אבל לצמצם את המחלוקת של בית שמאי ובית הלל להגיד שהם חולקים רק בשנייה אחת לפני עלות השחר? זה לא חק, עצום. לא, לא משנייה הזאת. אלא מתי? בכל הזמן הזה, בין עלות השחר. מאוד, מזל. עלות השחר הוא נקרא כיום, בדיעבד, לג לא ספק גם ספק לילה? לא. כמו קריאת שמע? לא, לא קריאת שמע, קריאת שמע אנחנו אומרים בדיעבד, יוצא ידי החובה. לכאן ולכאן. בסדר, אבל יוצא ידי החובה לגבי קריאת שמע של בוקר? גם של לילה. בסדר, נכון. אתה מבין שזה לילה. כמו מלחב ערבית, גם, משקיע, אני חושב במלחב ערבית. כן, אבל הלילה, זה לא זמן קורא לקורבן בכלל, מה? מה אתה משאר בכלל את הזמן הלילה לגרובה? אולי תחזור לנו על השאלה אנחנו. הוא אומר לגבי העלות השחר. אולי נגיד שכל המחלוקת של בית שמאי ובית הלל זה רק לזמן הזה שבין
אבל זה שחר לנצח הנוח. ואז אפשר להביא ראייה? ואין אחרי אחרון. אבל אני חייך גם לזה. לא מיני לומדים. אנחנו לומדים מזה שיש מחלוקת ביניהם. בגלל שאמרנו מה שזה יום, וזה לילה. בין אור ליום, מה אומר מה יביא בין אור ליום? זה אור לילה. מה חושייה? שקיעת החמה של יום השמונים יום הסתיים הזמן של ימי התואר זהו מעכשיו אילך אם הראתה היא כבר נעשרה יופי מהזמן הזה אנחנו מסתפקים של העניין ראייה היא טמאה לעניין קורבן היא עדיין לא יכולה להביא קורבן אולי נגיד שכיוון שהיא רוצה להביא קורבן היא לא יכולה מצד לילה שקיעת החמה של יום השמונים טוב, בסדר, במחלוקת מתי אנחנו מחלוקים בין בית הלל לבית שמאי? בין אור ליום 81 ביום שניהם מסכימים ביום 81 מתי היום זה מתחיל לדעת שניהם? מהזריחה שניהם מהזריחה? כן זה מוכרח להגיד כך? מוכרח היום מתחיל מהזריחה אולי נגיד שכבר מחלוקת ביניהם ועוד הפעם, העניין טומאה האישה... בסדר, האישה נגמרת, נגמר לה בשום... אבל בית הלל, מה דיברו? בית הלל אומרים לבית שמאי, הרי אתם מודים שלעניין טומאה... ביום. לא ביום, בלילה. זה לא זמן קרובה. לעניין טומאה, מה אתם בית הלל, מה אתם בית שמאי מודים? טמאה. שהיא טמאה, אז אם שיבה לו לעניין טומאה, לא ישווה לו לעניין קרובן, אז על מה הם דיברו? על הזמן הזה של עלות השחר? מוכרח שהם דיברו על הלילה. רגע, אבל שנייה, לפני זה, שאלה, כל העניין הזה, אנחנו כתוב פה מייטיבי. מייטיבי. לפני זה דיברנו שהוכחנו שאור זה לילה. אז מה אנחנו, מה זה המייטיבי הזה? לא, עוד קושיות. אתה כבר רוצה להביא עוד ראיות, עוד ראיות. להכריע. ראיה זה מייטיבי? קושייה על רבונה. רבונה... זה לא על מה שעכשיו דיברנו. כן, זה קושיות קושיות. לא, כי רצינו, חשבנו, ניסינו להבין איזה קושייה על מה שאמרנו קודם. לא, קושייה, אמרנו, הכותרת של הדף וחצי הזה זה רב הונא ורב יהודה. רב הונא אמר נגה, הונא היא בוקר, ורב יהודה אמר לילה, לילה. על כל פנים, יש לנו קושייה, המפלת אור ב-81, בית שמאי פותרים מקורבן, ובית הלל מחייבים. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, מה ישנה אור 81 מיום 81? אם שיבה לו לטומאה, לא ישווה לו לקורבן. מה הקושייה עכשיו? תקרא אסי. ידיקה אמר בית הלל לבית שמאי. מה ישנה אור 81 מיום 81? מה מינה? הרי בית הלל אומרים, מה ישנה? אור 81 מיום 81. כאילו מה שנה הלילה מהיום? אז מה זה אור? אור זה לילה. אבל זה מושג, אור ל. זה לא אור לבד, זה אור ל. יפה. במשנה שלנו כתוב אור ל על מה עצה. יפה, אתה מחזק. אתה יודע, אם כתוב אור לבד. נכון. אתה מחזק. לא מחזק, אני אומר, פה מנסים לחזק את המילה אור לבד. אבל יש פה מושג, אור ל. אור ל, דהיינו ליל. נכון. יפה. למה מנסים לפרש את המילה אור? בסדר, מנסים מכל הצדדים, זה לא צדד. מנסים לפרש את מה שכתוב במשנה, אור ל-14. אם נדמים את הצמד אור ל, זה כבר משמעות אחרת. כשאתה אומר אור לבד, זה משמעות אחרת. במשנה כתוב אור ל-14. זה אור ל, אור ל. ופה כתוב אור ל-80. אז אור ל, אור ל-80. אפשר להביא ראייה מהמפלת אור ל-81? אה? אפשר להביא ראייה ממה שכתוב אור ל-81? כן, בהחלט. יופי, לנו אתה אם לצרינו. אני אומר שזה מושג. לא, לנו. לנו, לנו. אני אומר שזה מושג, אור ל, אור לבד, אתה לא תבין את זה כאור ל. אתה אומר, אתה מוציא את המילה אור לבד, יש לו משמעות אחרת. אתה אומר אור ל, אז... כשאתה אומר אור
לבד זה יום. נכון. יפה, תמשיך אותו למשהו אחר, ל-14, זה ל-14. אתה אומר הבוקר אור, זה יום, בוקר, הכל תלוי לפי הנסיבות בשטח. באמת, גמרא נשארת עם ההוכחה הזאת, שכשכתוב אור ל-14, הכוונה היא ל-14. עוד קושייה, מי טבעי? אביאל. תלוי מה המילה הקודמת או אחר. לא, לא. בכל אופן, מהמשנה הזאת של אור ל-81, הוכחנו שמה שכתוב אור ל, הכוונה היא ליל. הלאה, מי טבעי? יכול יהיה נאכל אור לשלישי. יש מצב עוד כזה פרש. עשר שורות מדמר, מתי, יכול יהיה נאכל אור לשלישי. ספור מדמר. מתי ויכול יהיה נאכל אור לשלישי, ודינו צבחים נאכלים דאום אחד ושלמים נאכלים לשני. לשני. מה להלן לילה אחר היום, אף כאן לילה אחר היום. תלמוד אמר ביום זכחי יחד, מחרת והנותר עד יום. בעוד יום הוא נאכל, ואינו נאכל ליום השלישי. יכול להישרף מיד ודינו. זבחים נאכלים יום ולילה אחד, ושלמים נאכלים בשני ימים ולילה אחד. מה להלן תקף לאכילה, שריפה, אף כאן תקף לאכילה, שריפה. תלמוד אמר ונותר בשר הזבח ביום השלישי. הזבח ביום השלישי ויש יישרף. באמת השורף יהיה את השורפו בלילה. תדעי כאמר, יהיה נאכל אור לשלישי. על מאור אור טהור, שמע מינה. שמע מאור. וכי תזבחו זבח שלמים להשם, ברצונכם תזבחו בו. ביום זבחכם יאכל וממחרת והנותר עד יום השלישי באש יישרף. אז יש לנו וכי תזבחו זבח שלמים להשם. הוא הקריב ביום שני, היום הקריב ביום שני, אבל הקיים ראשון יוצא לך לצד השלישי, ראשון, שני, שלישי. וכי תזבחו זבח שלמים להשם ורצונכם תזבחו. ביום זבחכם יאכל, זה היום, יום שהוא יקריב, יום זבחכם, וממחרת, יום שני, והנותר עד יום השלישי, באש יישרף. מה הכוונה? מה זה והנותר עד יום השלישי? מותר לאכול או אסור לאכול? מותר. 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 ביום. ביום השלישי. ביום השלישי. או כל היום. ביום השלישי. לא אמר לך אור לשלישי. ביום השלישי. אור. השם מזורחת. לא, למה אתה לא אומר... ביום השלישי, באש יישרף. למה אתה מחזיק אורבן? למה אתה מחזיק אורבן?